היי חברים, רציתי לשתף את אלה מהצופים מהחי הספרדים שמחבבים מקאמים. הנה לפניכם קטע בו אפשר לתרגל כמה מקאמים ובמיוחד את מקאם צבא. האזנה ערבה. אילי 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 אני עכשיו במקאם צבא ומשחק במקאם צבא וממשיך ויורד לצבא. עכשיו אני יורד למקאם עג'ם ועולה לעג'ם גבוה ויורד וחוזר לסבא. עכשיו אני עובר למקאם ביד וחוזר למקאם סבא. שם אני עובר למקאם חוסייני ויורד למקאם חוסייני נמוך וחוזר למקאם סבא. עכשיו אני עובר למקאם רסט יעיל אילי יעיל אילי יעיל. חזרתי למקאם סבא. עכשיו אני עובר למקאם נבנד וחוזר למקאם סבא. עכשיו אני עובר למקאם סיגא ועולה חזרה לסבא. אני עכשיו עובר לסיגא גבוה וממשיך וחוזר לסבא. עכשיו אני עובר למקאם אספיגן וחוזר למקאם סבא. עכשיו אני עובר למקאם חיג'אז וחוזר למקאם סבא. עכשיו אני עובר למקאם כורד וחוזר למקאם סבא. אילי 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 יעיל אני עכשיו במקאם סבא ומשחק במקאם סבא וממשיך ויורד לסבא.